היי, תלמידים יקרים, חודש טוב. אז באמת סיימנו עכשיו את קורס סודות, ואנחנו מתחילים את הדרך החדשה שלנו, הרוחנית. ורציתי לתת לכם כמה כלים שהמקובלים מלמדים אותנו, מסבירים לנו על מה באמת העבודה שיש לנו, ישראלים, אנשים שקצת לומדים רוחניות ומבינים קצת איך העולם הזה פועל, מה באמת אנחנו יכולים לעשות. איך באמת אנחנו יכולים להוציא את האור מתוך החושך. זה נושא שמעסיק את מרכז הקבלה בשנה האחרונה, בשנתיים האחרונות המון, ועיקר הלימודים שהמורים שלנו נותנים לנו, זה סביב הדבר הזה. איך להוציא את האור מהחושך. שאנחנו יודעים, למדנו לעשות כוח התנגדות, למדנו על 4 בחינות הרצון, למדנו על המון כלים ודרכים מה לעשות. אבל האמת למה לעשות את זה, ואיך אנחנו אמורים באמת לעשות את זה. איך אנחנו אמורים לחבק את החושך ברגע הכי קשה שלנו. וזה לא סתם שאני עושה את זה היום בראש חודש תמוז, שאנחנו יודעים שחודש תמוז, אחד משלושה חודשים שאין בהם שכינה. חודש טבת, חודש תמוז וחלק מחודש אב. אנחנו יודעים שזה חודשים שנחשבים חודשים מאוד קשים. אבל אנחנו יודעים שמהקושי הזה נוצרת עוצמה פנימית מאוד גבוהה. הקושי הזה בעצם עוזר לנו לחבר בצורה מהירה בין סיבה לתוצאה. עוזר לנו לקשר, לראות את הקשר בין המעשים, ההתנהגות שלנו, לתוצאות בחיים שלנו. אז אנחנו נלך ונעמיק דרך 3 כתבי מקובלים. הכתב הראשון שאנחנו נתעסק בו, מתוך ספר, מאמר של הרב אשלג. הרב אשלג היה, כמו שאתם יודעים, מייסד מרכז הקבלה ב-1920. התלמיד שלו המובהק היה הרב ברנדווין, והתלמיד של הרב ברנדווין זה הרב ברג, שהוא המורה שלנו, שהוא ואשתו קרן הקימו ביחד את מרכז הקבלה כמו שהוא קיים היום. אז הרב אשלג מגלה לנו התחלה של הבנה מתוך, יש פה חוכמת האמת. זה ספר שיש בו מאמרים של הרב אשלג, ואנחנו רוצים להתמקד מתוך מאמר השלום בפסקה אחת מאוד מאוד משמעותית שנותנת לנו, מתחילה לעזור לנו להבין מה אנחנו יכולים לעשות, איך אנחנו יכולים לחבק את החושך. והרב אשלג כותב שההנהגות המקולקלות המצויות במצבי האנושות הן עצמן הגורמות ובוראות את המצבים הטובים. מה זאת אומרת? זאת אומרת שכל הסיטואציות השליליות בחיים שלנו הן בעצם ההתחלה והשורש לכל הדברים הטובים. ובכל מצב טוב אינו אלא פרי עמלו של המצב הרע שהקדים לו. אכן ערכי טוב ורע אלו אינם אמורים בערך של המצב לפי עצמו, כי אם על פי המטרה הכללית, זה משפט חשוב מאוד, כי אם על פי המטרה הכללית, זה אומר שהסיטואציות הלא טובות שקורות לנו בחיים, הלא נוחות, המקומות שאנחנו חווים בהם חושך, המצבים הטובים שמגיעים אחרי שאנחנו מתגברים על החושך הזה ומגלים משהו שהוא האור שנמצא בתוך החושך הזה. אחרי שאנחנו מגלים את המשהו הזה, אז זה הופך להיות טוב, ואז אנחנו חווים גם את הטוב שלו. זה היה ככה בנגיעה מתוך הרב אשלג, אבל בואו נלך ונעמיק עוד קצת לעומק. ואנחנו נקרא עכשיו מתוך ספר של רבי לוי יצחק מברדיצ'ב. הוא ידוע גם, הוא מתוך החסידויות של הבעל שם טוב, היה תלמיד של המגיד ממזריץ', ואנחנו מאוד אוהבים ללמוד מכתבי מקובלים, כי הם מגלים לנו סודות על איך העולם הזה פועל. אז
אז אני קורא מתוך פרשת תרומה. פרשת תרומה, באופן כללי, אנחנו יודעים שהסוד של פרשת תרומה זה בניית המשכן. וכתוב בתורה, ועשו לי משכן ושכנתי בתוכם. לא שכנתי בתוכו, שכנתי בתוכם. זה אומר שאיך שאנחנו מתכוננים, איך שאנחנו מכינים את עצמנו, מכינים את הכלי הרוחני שלנו על ידי העבודה הרוחנית המאוד מאוד ספציפית שאנחנו מדברים עליה היום, זה בעצם כלי לאור של הבורא לשכון בתוכו, בתוך הכלי הזה, בתוכנו. שהאור של הבורא יהפוך להיות חלק. וזה אנחנו לומדים קצת מפרשת תרומה כדי שנוכל להעמיק את ההבנה והידע והכלים שלנו, איך אנחנו יכולים להפוך את החושך לאור. אז מה רבי לוי יצחק מברדיצ'ה כותב? מדובר ממשפט מהתורה, ועשית לולאות תכלת. ואז הוא אומר, מה זה התכלת הזאת? הנה על דרך משל. כשאדם בונה בניין, אז הבניין הוא תחילה במחשבה, במחשבת הבונה. ואחר כך הוא התפשטות הבניין, איך לבנות. ואחר כך הוא עשיות הבניין, והתכלית הבניין לאיזה דבר נבנה, ומי ידור בבניין. ונמצא שיש כאן 4 בחינות. כל דבר, למדנו 4 בחינות, כל דבר בעולם הזה מורכב מ4 בחינות. המחשבה, והתפשטות המחשבה, זו הבחינה השנייה, ועשייה, ותכלית העשייה, אלה 4 הבחינות. והנה כשהמחשבה מתגלה בעשייה, אז האדם הדר בו הוא תכלית העשייה, והוא מלא כל טוב. וכך הוא בבורא ברוך הוא. מה הוא בעצם מגלה לנו פה? אוקיי? הקדושת לוי, מה הוא מגלה לנו? הוא אומר, אם הרי הסיטואציה כבר קרתה, יש כבר סיטואציה שאנחנו מסתכלים עליה, רואים אותה בעיניים שלנו כמשהו שלילי מאוד. משהו כאוטי, משהו שלא מסתדר לנו. ואנחנו מסתכלים על הסיטואציה הזאת, ורואים אותה כמשהו שלילי. אם אנחנו נזכרים, עוצרים רגע, ונזכרים באותו הרגע, שבעצם זה לאו דווקא שלילי. אולי זה הכוח של הבורא מסתתר בפנים. ואיך אני אחפש, איך אני אנסה להבין איך הכוח של הבורא מתבטא בפנים? שנזכור. זהו הרמז תכלת. כלומר, תכלת דומה לים הוא העשייה. וים הוא העשייה דומה לרקיע, הוא ההתפשטות. על שם לרוקע הארץ על המים, ורקיע דומה לכיסא הכבוד. זה הכל מדרגות של איך הדברים מתפשטים אחד מתוך השני. ואז הוא מעמיק יותר ואומר, אלא הרמז ההוא בשם הוויה, י' כ' ו' כ', שם הוויה. כי היוד וההי רומז על המחשבה, והו' שבאמצע רומז על התפשטות, וההי האחרונה רומז על העשייה, אשר ממנו נעשים כל העולמות. זה אומר שכשאנחנו מנסים לחפש איך האור של הבורא מתבטא בתוך החושך הזה, ואיך אנחנו יכולים לחפש את האור של הבורא בתוך החושך הזה, אנחנו יכולים לדמיין את שם השם, את הי' כ' ו' כמולנו, ולחפש, ממש לשאול ולבקש, לקבל איך עכשיו יש אור בתוך החושך הזה. נמשיך עוד קצת פרשת תרומה מספר הזוהר, כדי לקבל את הכוח אנרגיה, איך באמת אנחנו מסוגלים לעשות את זה. אני אקרא בפסוק תרס"א, אני אתחיל בתרנ"ט. תרנ"ט. אני אקרא את הארמית, פסקה 1, ונתחבר לאנרגיה, ואז אנחנו קצת נעמיק בפירוש של הרב אשלג, וננסה לסכם את כל הנושא העמוק הזה. ומגוד התחללו ימינה ושמאלה ברזה דשמע קדישה באורח כלל, יצטריך לבטר לאף קלון באורח הפרט, אבל לאו באורח יחודה, דהה יחודה בקרה קדמה יהיו. למהווה י' כ' ו' כאחד בתפילין דרשע ושמו אחד בתפילין דרועה והווי קולה חד.
כיוון דייחודה די הסתדר כולה בכללה מרישה דנקודה הילאה. יצטריך לבטר להתראה מרישה דנהורה קדמאה דיהו רישה דחולה. מה הוא כותב פה? הוא אומר ככה, הפרשה של ואהבת, זה הפרשיות שיש בתפילין שאנחנו קוראים בקריאת שמע, הוא ראשית הימין, דהיינו ספירת חסד. לאהוב את הקדוש ברוך הוא באהבה של דבקות בו. זה משפט שקשה לנו להבין אותו, אבל באמת, מה זה אומר לנו? זה אומר לנו שאנחנו בכל סיטואציה צריכים להבין שזה האור של הבורא, שאנחנו יכולים על ידי ההבנה, הוודאות שיש לנו, שיש אור באמת בסיטואציה הזאת, לעבור את כל הגשר הזה ולהתחבר לאור הזה. שדבקות בו, ומי הוא? המעורר אהבה, זה מגיע מתוכנו, הוא ימין שהוא חסד, שהוא מעורר אהבה. מי שאוהב את הקדוש ברוך הוא, מי שמחפש להיות בוודאות במצבים חשוכים, הקדוש ברוך הוא מעורר אליו ימין שלו, הבורא בעצמו. כשאנחנו מתנהגים בצורה כזאת שמחפשים את האור בתוך החושך, הבורא מושיט לנו יד, הבורא בעצמו מעורר אליו ימין שלו, מושיט לו את היד, הוא מקבלו באהבה. כל דברי העולם אינם תלויים אלא ברצון, זה תלוי ברצון שלנו. רוח מושך רוח ומביא רוח. המאמץ שלנו לחפש את האור בתוך החושך מושך אלינו את הכוח הזה של הבורא, שאנחנו מושיטים לזה את היד, זה מושיט את היד אלינו חזרה ועוזר לנו למצוא את הכוח של האור בתוך המצב החשוך. כל דברי העולם אינם תלויים אלא ברצון. רוח מושך רוח ומביא רוח. וסימן שלך אם ישים אליו ליבו ורוחו ונשמתו אליו יאסוף. מה שבעצם הרב אשלג מגלה לנו כאן, זה כשאנחנו מתאמצים לחפש את הכוח של הבורא בכל דבר, בכל סיטואציה, קלה כגדולה, קשה כקלה. מחפשים בצורה מודעת, עוצרים רגע, עושים כוח התנגדות. מחפשים איפה הכוח של הבורא מתבטא פה, איך אנחנו מתחברים אליו. כשאנחנו עושים את הפעולה הזאת, הבורא בעצמו מושיט לנו יד ומושך אותנו ומראה לנו איך זה נמצא, איך זה מתבטא בחיים שלנו. בעזרת השם, שיהיה לנו את הכוח לעשות את זה לאורך כל החודש, לאורך כל השנה, ששנת השפעה תהיה שנה מלאה ברכות, שנזכה לראות את כל החטופים בבית ולסיים את המלחמה. אוהב אתכם.